אנחנו רוצים להרחיב את התוצאות שלנו למקרה כללי יותר, וזה בעצם המודל הכללי ביותר שאפשר לחשוב עליו. כפי שאתם יכולים לראות, הוספתי כאן עכשיו, פתחתי את המשק למסחר בינלאומי, יש ייצוא וייבוא, ועשיתי דבר נוסף. כל הפונקציות שלי עכשיו, יש בהן נטיות שוליות ל. תכף נראה. אז כשאנחנו מדברים על התצרוכת, קיים ה-MPC, שזו הנטייה השולית לצרוך. כאשר יש פונקציית השקעה, במקרה הזה ההנחה שלנו שפונקציית ההשקעה איננה איזשהו גורם אקסוגני, אלא יש לנו I קטן, שזו נטייה שולית להשקיע. כשמדובר על פונקציית הוצאות הממשלה, גם כאן יש לנו נטייה שולית, ניתן לראות, יש לי כאן G קטן, לא כל כך ברור האם ה-G הזה צריך להיות חיובי או שלילי, על זה צריך לדון, אבל בכל אופן ניתן לראות שיש לנו נטייה שולית להוצאות ממשלה. מקובל להניח לגבי הייצוא, שהיות ואלה החלטות שנעשות בחו"ל, בהתאם להכנסות של משפחות בחו"ל, מבחינת המשק מקובל להניח שהייצוא זה איזשהו גורם אקסוגני, שאין לנו שום השפעה על גודלו, אז כאן הוא חיצוני, חיצוני למשק. לכן ההנחה שלנו כאן שלא מקובל להניח שיש נטייה שולית לייצא, אבל לעומת זה, כאשר מדובר על יבוא, מקובל להניח שכן יש נטייה שולית לייבא, ככל שההכנסה שלנו, אולי אני אכתוב את זה עם, בפלוס, ככל שההכנסה שלנו גדולה יותר, אנחנו מייבאים יותר ויותר, ואנחנו מסמנים בתור IM את הנטייה השולית לייבא. אז במודל הרחב ביותר, אולי אני כרגע אכתוב עד לכאן, במודל הרחב ביותר קיימות חמש המשוואות האלה. אז נא לשים לב, וזו הערה מיוחדת בתשובה שוב לשאלה שנשאלה קודם, נא לשים לב, בכל המודל יש לי Y פרט לתצרוכת שיש ב-YD, שזו הכנסה פנויה. אז היות ואני לא יכולה לחבר הכנסה פנויה עם הכנסה, זה לא אותו משתנה, אני חייבת לבוא ולהציב את פונקציית המס. כאן אני בדקות הקרובות רוצה להמשיך ולהניח שפונקציית המס שלי, אנחנו מדברים על מס גולגולת. אבל מהר מאוד אנחנו נבוא ונניח שזה משהו כללי. אם שש המשוואות האלה מתארות לנו את המודל, הוא שונה מהמודל שדיברנו עליו עד עכשיו, בכך שיש לנו עכשיו נטיות שוליות. כל פונקציה ופונקציה היא עכשיו פונקציה כללית, היא כבר לא קבועים, אלא יש נטיות שוליות. עדיין אנחנו, יש לנו אותו כלל לשיווי משקל. השיווי משקל יתקיים כאשר סך הכל הביקוש המצרפי שווה להיצע המצרפי. נא לזכור אבל שמבחינת ביקוש מצרפי אנחנו צריכים לבוא ולחבר תצרוכת עם השקעות, הוצאות ממשלה, ייצוא, אבל להפחית את היבוא, וזה צריך להיות שווה להכנסה הלאומית במשק. כלומר, אנחנו רוצים ש-C ועוד I ועוד G ועוד אקספורט פחות אימפורט יהיה שווה ל-Y. משום שכל צד שמאל זה הביקוש המצרפי שלי, ואנחנו רוצים שהוא יהיה שווה, כפי שידוע לנו, להיצע המצרפי. תנאי שיווי משקל צריך להתקיים. כן, עוד שנייה. אז אם אני אבוא ואני אחבר כאן את כל הגורמים, את כל החותכים האלה שיש לנו, ובאותו מקרה של יבוא אני אחסר אותו, מה שאני אקבל, בואו נמחוק את זה, אני רוצה לעבוד הכל על לוח אחד. אז אני כבר אציב גם את המס, אז יש לי, שיש לי C0, ועוד I0, ועוד G0, ועוד אקספורט 0, פחות אימפורט 0, פחות MPC כפול T,
בואו נכתוב את זה כך. אלה כל החותכים שלי, כל הקבועים שלי, ולזה אני רוצה לבוא ולהוסיף MPC ועוד I ועוד G פחות import כפול ב-Y. מה שכתבתי בעצם, כתבתי את הביקוש המצרפי. כמובן שהתנאי שלנו צריך להיות שהביקוש המצרפי שווה להיצע המצרפי. אנחנו את כל הנטיות השוליות האלה נעביר לאגף השני בהשוואה ל-Y. ולכן מה שאני אקבל, שהכנסת שיווי משקל שווה לכל המקדמים האלה לחלק ל-1 חלקי 1 מינוס סכום הנטיות השוליות להוציא. או מה שאני בעצם מקבלת, בואו נכתוב את זה, אני אכנה את כל הדבר הזה בתור A. A כולל ה-MPC? לא, כרגע, לא, במיוחד לא. יהיה לי A מינוס MPC כפול ב-T צריך להיות שווה ל-Y כפול 1 מינוס MPC ועוד I ועוד G מינוס אימפורט. אני אכתוב את זה שוב, טיפה יותר. כן. כרגע עדיין כן. תכף אנחנו נשנה את זה, אבל כרגע כן. כן. לא, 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 לא. EIM זה סימון. כמו שאני קוראת לזה import או IM, IM קטן. פשוט לא I כפול N, עוד אנחנו, אין לי M במערכת שלי. משום שאם אני אבוא ואני אציף כאן את המס, אז במקום MPCYD יהיה לי MPC. בסדר? טוב, אני יכולה למחוק כאן דברים מיותרים, אני פשוט רוצה שנשמור את המסכת הזו. נסמן MBC ועוד I ועוד G פחות אימפורט. כל הנטיות השוליות, נסמן אותן בתור נטייה שולית להוציא בצורה מאוד כללית. כן. E ב-expenditure, זה הסיבה למה אנחנו, יש לנו את ה-E הזה. ואז מה שיש לנו בעצם, לפיכך מה אני מקבלת? שהכנסת שיווי משקל, אם אני אעביר מאגף לאגף, שווה ל-A פחות MPC כפול T לחלק ל-1 מינוס MPE.
היי כוכב. מה קיבלנו מכל הדבר הארוך הזה? אנחנו בעצם רואים עכשיו שאנחנו יכולים לעשות הרחבה למכפילים שדיברנו עליהם עד עכשיו. במקום לדבר על 1 חלקי 1 מינוס MPC, אנחנו מעטה ואילך נדבר במודל כללי יותר על 1 חלקי 1 מינוס MPE. אז מכפיל הוצאות ממשלה מעטה ואילך, ולמה זה נכון? משום שאם שוב נחשוב על הממשלה שלנו שמגדילה את הביקוש המצרפי שלה ב-100 שקל, הוא אמנם משפיע על התצרוכת, אבל באותה מידה הוא משפיע גם על השקעה, והוא משפיע על הוצאות הממשלה, והוא משפיע על היבוא. כל הדברים האלה, אלה השפעות שאנחנו צריכים להתחשב בהן, לכן לא ניתן לבוא ולדבר רק על נטייה שולית לצרוך, צריך לעשות כאן הרחבה לכל הנטיות השוליות, ואנחנו יכולים לראות שמה שמתקבל הוא ש-KG שווה ל-1 חלקי 1 מינוס MPE. ו-KT, הדבר שקראנו לו מכפיל המס, הוא יהיה שווה למינוס MPC חלקי 1 מינוס MPE. נחשוב מה המצב. הממשלה הגדילה את הוצאותיה ב-100 שקל. התצרוכת גדלה ב-0.8. אבל באותו זמן המשקיעים מגדילים, בואי נחשוב שזה 0.10. אז כלומר, השקל הזה עכשיו יוצר הרבה יותר הכנסות נוספות. אז מספר הנהנים מהכנסות נוספות הרבה יותר גבוה מקודם. בדיוק. נכון. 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 כלומר, צריך לא רק להסתכל על נטייה שולית לצרוך, אלא על כל הנטיות השוליות, כי בכולן יש את השפעת המכפיל. המכפיל תלוי. צריך לזכור שהנטייה השולית לייבא היא במינוס, אז זה קצת מנטרל את הדברים. כן. שאלות? כן. כן, זה הכנסת שיווי משקל. הייתה כאן עוד שאלה, קדימה. כן. בוודאי. אם הממשלה נותנת לך מענק, זה מינוס, זה מגדיל לך את ההכנסה הפנויה, זה בדיוק הפוך. עד לכאן יישרנו קו. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לסוג שונה של מיסים, וזה המקרה של מס יחסי, קצת שונה מהדיון שלנו עד עכשיו, ולכן אני רוצה להקדיש לזה דקות אחדות. אם אנחנו מדברים על מס יחסי, מס יחסי זה המקרה ש-T שווה ל-T של Y, למשל 10%. אז אני רוצה שאנחנו נשאר במודל הרחב הזה, אבל נסתכל מה קורה כאשר יש לנו מס יחסי. מה קורה בפונקציית התצרוכת שלנו עכשיו?
עדיין כשאנחנו באים ומדברים על הכנסה פנויה, גם במקרה הזה צריך לזכור, וזה נכון תמיד, הכנסה פנויה שווה להכנסה פחות מיסים. לפיכך ההכנסה הפנויה שלנו ששווה ל-y פחות t שווה ל-y פחות t של y, דהיינו y כפול 1 מינוס t. למשל, יש לי שיעור מס של 10%, כל רמת הכנסה שאני מסתכרת, תמיד מה שנשאר בידי כהכנסה פנויה זה 90% מכלל ההכנסה. מה תהיה פונקציית התצרוכת החדשה? פונקציית התצרוכת החדשה תהיה C0 ועוד MPC כפול 1 מינוס T כפול Y. אם אנחנו נחזור לדוגמה שהייתה לנו קודם של נטייה שולית לצרוך של 0.8 ונניח ש-T שווה ל-0.2, אז אנחנו יכולים לראות שהתצרוכת שלנו תהיה עכשיו שווה ל-C0 ועוד 0.8 כפול 0.8 כפול Y. כלומר, המכפלה של נטייה שולית לצרוך כפול 1 מינוס T תהיה 0.64. מכל שקל נוסף שאנחנו נקבל, ראשית כל נשלם 20 שקלים לממשלה. מ-80 השקלים שיוותרו בידינו, 80% מה-80 שקלים אנחנו נצרוך. כלומר, בסיכומו של דבר, אנחנו נצרוך רק 64 שקלים מתוך ה-100. כל היתר הולך או לממשלה או לחיסכון שלנו. במקרה הזה ברור שגם החיסכון שלנו פוחת. משום ששוב, ההכנסה שלנו היא כבר לא Y, אלא Y 80% מ-Y. כלומר, צריך לזכור מהו החיסכון במקרה הנ"ל. החיסכון תמיד שווה ל-YD פחות C, במקרה הזה זה פחות C פסיקיים, וזה שווה ל-Y כפול 1 מינוס T פחות, אני רוצה למצוא, רגע שנייה, הבעיה שאם מצלמים תמיד רק לוח אחד. זה הצורת, לא, אבל אם אני רוצה שאנשים יסתכלו בו זמנית על שני הדברים, לכן אני לא עוברת מלוח אחד לאחר. אני מודה. מה החיסכון החדש שלנו? לפי הגדרה, החיסכון שווה להכנסה פנויה פחות תצרוכת. ההכנסה הפנויה היא y כפול 1 מינוס t, שוב, רק 80% מכל 100 שקל נותרים בידינו. מזה אנחנו מפחיתים את פונקציית התצרוכת, ואנחנו יכולים לראות שמה שאנחנו מקבלים, שגם כאן, מה שצריך, משפיע עכשיו על הנטייה השולית לחסוך, משפיע שיעור המס. שיעור המס הזה מקטין לנו גם את החיסכון, גם את התצרוכת. נטייה שולית למס. כן, NPS זה נטייה שולית לחסוך. כן.
כאשר הממשלה מטילה מס יחסי, אם אנחנו נבוא ונפתור עכשיו את המודל המורחב שלנו, מה שאנחנו בעצם מקבלים, אנחנו יכולים לראות שאם אני אבוא ואני אציף כאן במקום אחד C0 שווה ל-MPC כפול 1 מינוס T כפול ב-Y, סליחה, בואו נחשוב עכשיו על המודל הכולל שלנו, אבל במקרה הזה במקום מס גולגולת יהיה לנו מס יחסי. אנחנו רוצים עכשיו לשוב ולחבר ולראות מה קורה בשיווי משקל. אנחנו יכולים לראות שהמקדמים במקרה הזה C0 ועוד I0 ועוד G0 ועוד Export 0 ועוד Import 0, זה אותם דברים שהגדרתי אותם קודם בתור A, אבל ניתן לראות שהנטיות השוליות השתנו במקרה הזה. בגלל שבמקום נטייה שולית לצרוך, יש לי עכשיו נטייה שולית לצרוך כפול אחוז, שיעור המס ההכנסה הפנויה, ולכן ה-MPE החדש שלנו יהיה שווה ומה אנחנו רוצים שיתקיים? אנחנו רוצים שבשיווי משקל יתקיים ש-A, שזה כל העברים החופשיים שהיו לנו, ועוד כל אותם מקדמים שתלויים ב-Y, שאני מסמנת אותם עכשיו בתור MPE פסיק, כל זה כפול Y, צריך להיות שווה ל-Y. כלומר, בשיווי משקל, ואני אסמן את זה עם שני משולשים כאלה, אנחנו רוצים שזה... יודעים שזה יהיה שווה ל-A לחלק ל-1 מינוס MPE פסיק. בואו נכתוב לנו את זה שוב בצורה מפורשת, כי חשוב מאוד לראות מה זה. מה שמס יחסי גורם, הוא גורם לכך שהנטייה השולית שלנו לצרוך בפועל משתנה, לכן כל הנטייה השולית להוציא משתנה, ולכן כל אותם מכפילים שדיברנו עליהם עד עכשיו הולכים ומשתנים. אז חל שינוי ב-MPC, בנטייה השולית לצרוך, כתוצאה מכך שינוי ב-MPE ושינוי במכפיל. המכפיל, עכשיו אנחנו רוצים לראות מהו KG. KG הוא 1 חלקי 1 מינוס MPE החדש הזה, וה-KT שוב מינוס MPC חלקי זה יהיה, רגע.
יש לי בצורה מאוד מוכללת מס שהוא שווה ל-T0 ו-OTY, זו קומבינציה של מס גולגולת ומס יחסי, אנחנו בעצם רואים שאנחנו צריכים במקרה כזה לדבר על מכפיל המס, והוא מין קומבינציה של שני הדברים. לא, זה ה-MPC... רגע. רק ה-T0, זה אם שיניתי את ה-T0. יהיה לכם ב... מה? מה זה הדבר הזה? אז ה... טוב, יהיה לכם דוגמה כזו בתרגיל בית, ואני חושבת שזה יפתור את הבעיות. לא, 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 הכל בסדר. רגע, עכשיו ה-MPC משתנה ל-MPC הקודם, כן. ומה קורה כשיש T0? למשל, אם אני במקום לגבות 100 ועוד 10% מסכום ה-Y, משנה את המס ל-200 ועוד 10%, אז זה יהיה המכפיל. אם אני משנה את שיעור המס, זה... לא, לא בקורס הזה. אפשר לחשב, אבל זה שינוי של כל המכפיל. הצורה הכללית של מס זה בעצם קומבינציה בין הדברים. זה לא מס יחסי בלבד וזה לא גולגולת בלבד, זה שילוב שלהם. כן. זה MPC כפול 1 מינוס T. למה כל הדברים האלה חשובים לנו? האמת היא שחלק מהאנשים חושבים שהם לא חשובים, אבל... אנחנו דיברנו על כך שהחיתוך בין עקומת קו 45 מעלות לעקומת הביקוש המצרפי, החיתוך הזה הוא נותן לנו את הכנסת שיווי משקל. זה הדבר שכינינו אותו Y כוכב. ה-Y כוכב שונה מהכנסת תעסוקה מלאה. ואני תכף אומר מילים אחדות על הכנסת תעסוקה מלאה שוב. אנחנו יכולים לראות שבהכנסת תעסוקה מלאה, אם אנחנו נסתכל מה הביקוש המצרפי בהכנסה הזו, נקודה שאני אסמן אותה עכשיו בתור A, ניתן לראות שהכמות המבוקשת, שזה הכמות עד A, קטנה מהכמות המוצעת, שנסמן אותה בתור B. כלומר, יש לנו במקרה הזה דבר שאנחנו מכנים אותו פער דפלציוני. אז א', אנחנו רוצים לדון עכשיו, או אנחנו דנים במצבים שמכונים דפלציה. דפלציה זהו מצב של אבטלה. ההיפוך, לא ממש היפוך, אבל אנחנו בעצם נפחים בין שני מושגים שונים, אינפלציה ודפלציה. במצב דפלציה, המשק באבטלה. במצב אינפלציה, המשק בתעסוקה מלאה, וכתוצאה מביקוש, מעודפי ביקוש מצרפי, נראה תהליך של עליית מחירים. כרגע זו דפלציה, משום שניתן לראות ההכנסה בפועל קטנה מהכנסת תעסוקה מלאה. אז אנחנו, דפלציה, מצב של אבטלה.
ההכנסת שיווי משקל קטנה מהכנסת תעסוקה מלאה. כן, בוודאי. זה מצב שפעם לא חשבנו שהוא ייתכן, הוא מכונה סטגפלציה. זה נכון, אתה צודק. יש מצב של אבטלה ומיסים ביחד, אני אבוא ואני אדבר על זה. בהחלט, זה מצב שלישי שמשנות ה-70 ואילך אנחנו מדברים עליו. המשק שלנו באבטלה, מה ניתן לעשות? ניתן לעשות כמה דברים שונים. דבר אחד, אפשר לבוא ולהגדיל את הוצאות הממשלה. אם אנחנו נגדיל את הוצאות הממשלה, אז אנחנו מצפים שברגע שאנחנו נגדיל את הוצאות הממשלה, החיתוך בין קו הביקוש המצרפי החדש לבין קו 45 המעלות יהיה בדיוק בהכנסת תעסוקה מלאה. אז אנחנו יכולים לבוא ולשאול את עצמנו, בכמה הממשלה צריכה לשנות ההוצאות שלה? אנחנו יודעים, ועל זה היה הדיון שלנו בשבוע האחרון, שמתקיים שאם הממשלה משנה את ההוצאות שלה בדלטה ג'י, השינוי בהכנסה הלאומית הוא דלטה ג'י כפול קי-ג'י, זה שווה לדלטה וואי. כלומר, אם אני יודעת בכמה אני רוצה לבוא ולהגדיל את הכנסת שיווי משקל, ידוע לי הדלטה וואי, אז בעצם אני יכולה לבוא ולחשב בכמה הממשלה צריכה להגדיל את ההוצאות שלה. משום שהתקיים שדלטה ג'י, השינוי הדרוש בהוצאות הממשלה, יהיה שווה לדלטה וואי לחלק לקי-ג'י. אני רוצה להגדיל את הכנסת שיווי משקל בדוגמאות שלנו ב-500, אני יודעת שהמכפיל שלי הוא 5, ולכן השינוי בהוצאות הממשלה צריך להיות 100. שינוי של 100 יספיק כדי לתת לי שינוי בהכנסת שיווי משקל של 500. אז 500 לחלק ל-5 שווה ל-100. כאן זה כפול, זה כפול. אלטרנטיבית, במקום לבוא ולנקוט פעולות ישירות במשק, יכולה הממשלה להקטין את המס. אם הממשלה מקטינה את המס, כפי שאנחנו יודעים, התהליך הוא, פה אני אעבור לכאן, הממשלה תקטין את המס, כתוצאה מכך התצרוכת תגדל, הביקוש המצרפי גדל, ואנחנו רוצים שהתוצאה מכך תהיה שהכנסת שיווי משקל גדלה. ידוע לנו שדלטה T כפול, למי שהעיר לי קודם, KT, אנחנו רוצים שהוא יהיה שווה לדלטה Y שרצוי לנו. לפיכך אנחנו יכולים לבוא ולחשב שדלטה T שווה לדלטה Y לחלק ל-KT. אנחנו נדע מהו דלטה Y, מה השינוי הרצוי בהכנסת שיווי משקל, אנחנו יודעים לחשב מה מכפיל המס, ונוכל לבוא ולדעת מה השינוי הנדרש ברמת המס. ואנחנו מדברים תמיד על מס גולגולת, זה השינויים שאנחנו מדברים עליהם, אלא אם אנחנו פותרים את כל המס. אנחנו יכולים לדבר על המקרה השלישי שאנחנו כבר בעצם דיברנו עליו היום בצורות שונות. זה שילוב בין הוצאות ממשלה לבין שינוי המיסים.
אז אנחנו רוצים שיהיה שדלטה G כפול KG ועוד דלטה T כפול KT, אנחנו רוצים שזה יהיה דלטה Y הרצוי לנו. כן. אני רוצה בעצם לבוא ולהגדיל את הביקוש המצרפי. שיטה אחת באה ואומרת, אני אשנה את רמת תוצאות הממשלה. שיטה מספר 2 אומרת, לא, אני לא אשנה את תוצאות הממשלה, אני אשנה את המס, למס תהיה השלכות על C, אבל אני עדיין רוצה שדלטה Y ועוד דלטה C ייתן לי חיתוך בדיוק בנקודה הזו. כי אם יש לי חיתוך בנקודה הזו, נגרם לי שינוי בהכנסת שיווי משקל. עכשיו אני רוצה ללכת לשיטה מספר 3, שבה אני עושה שילוב בין שינוי בהוצאות ממשלה ושינוי ברמת המס. תכף, כשאני אסיים את זה, אני אדבר מה עדיף על מה. עכשיו, אנחנו רוצים, וזה בעצם המקרים שדיברנו עליהם, שדלטה G יהיה שווה לדלטה T. למה אנחנו רוצים את זה? בהרבה מאוד מדינות, שילוב. בהרבה מאוד מדינות, החוק דורש היום תקציב מאוזן. זה, הוא לא נותן לחברי הכנסת את הזכות להחליט האם כן תקציב מאוזן או לא תקציב מאוזן. החוק בא ומכתיב להם מה הגירעון המרבי שמותר שיהיה בתקציב. יש לא מעט מדינות שהחוק דורש שתמיד נשמור על תקציב מאוזן. תקציב מאוזן אומר, תמיד G שווה ל-T. אם זה המצב, אז יש לי כאן דלטה G, KG ועוד מינוס NPC חלקי 1, סליחה, רגע אחד, נדרוש מה אנחנו יודעים במקרה הזה? מצד אחד, תבוא הממשלה, תגדיל את ההוצאות שלה, ההשפעה של זה תהיה לפי מכפיל להוצאות ממשלה. אבל אם היא נדרשת לממן את ההוצאות שלה על ידי מיסים, השפעת המס תהיה מינוס NPC כפול KG, זה כך הגדרנו את מכפיל המיסים. אנחנו יכולים לראות שיש לי כאן אחד שהוא קצת שונה מהשני, תכף נראה מה זה אומר. כלומר, אנחנו מקבלים שבמקרה זה דלטה G צריך להיות שווה לדלטה Y לחלק ל-KG כפול 1 מינוס NPC. רגע, עוד פעם? לשורה הראשונה? השורה השלישית, היות ואני דורשת שדלטה G יהיה שווה לדלטה T, אז נדרוש, כתבתי את זה, אז לכן אני יכולה להוציא את דלטה G ודלטה T מחוץ לסוגריים, ואני באה ומוציבה עבור זה שווה ל-KT. זה מאפשר לנו לבוא ולהגדיר דבר שאנחנו מכנים אותו מכפיל תקציב מאוזן, זה המכפיל האחרון שאנחנו נדבר עליו, ומכפיל תקציב מאוזן זה דלטה Y לדלטה G במקרה הזה הוא שווה מה עדיף על מה בדקה אחת? צריך לזכור שאם הממשלה מוציאה מיסים, אם אנחנו רוצים להגדיל את הכנסת שיווי משקל ב-500, הממשלה מספיק לה לבוא ולהגדיל את ההוצאות שלה ב-100.
אם אנחנו רוצים להגיע לאותו שינוי בהכנסת שיווי משקל של 500, הממשלה הולכת ונוקטת במדיניות מיסים, היא תהיה חייבת להפחית מיסים ב-125. אם היא הולכת למכפיל תקציב מאוזן, היא תצטרך במקרה כזה לשנות ההוצאות שלה ב-500. כלומר, היא נכנסת לפעילות הרבה יותר אינטנסיבית במשק. מה? למה? עוד פעם תשאל? כן, זה מה שהראינו קודם.